Happy Daylight Warriors. Zohar Pinchas special section for Sukkot, verse 818. Uma deukmuha shtaim keilchatan, ushlishit afilu tefach, velamed shlosha keilchatan, urevait afilu tefach, veinun beginda, teren telat, arba, ha tesha, tefach ihi asiraa להשלמה כל חסרון. ובגין דה שיעור סוכה, לא פחות מעשר, דהי מלכות. הסיראה דכל דרגין, ולה למעלה מעשרין, דהי חף. כתר העליון דלה שלטה בעינה, כבוד העילאה, עלה אמר משה, הראה נינה את כבודך, ועטיב לה קודשה בריחו. לא תוכל לראות את פניי, ולת כבוד בלה חף. Verse 8:19. ובגין דה שערו מראה מתניתין לקובליהו, סוכה העשויה כמבוי, מסיטרה דעת ב', כמין גם, מסיטרה דעת ג', כמין צריף, מסיטרה דעת ד', ושבע אדוון אינון בגד כפורת, חף כבשן, ב' בורגנין, ושאר סוכות, וחולהו רמיזי, לגבי מראה מתניתין, ולת לערכה בהון. Verse 820. ואינון לקובליהו שבעה כוכבי לכת, ואינון דחר ונוקבה. ובגין דה התקראו זין כפולות, כגון שבעה שרגין דימנרתה. דיתמר בה, שבע ביום היללתיך, הכי שבעה ושבעה מוצקות, הכי שבעה ספירן כפולות. ושבעה יומי בראשית לתתה, שבעה לעילה אין כל חדש תחת השמש. Verse 821. לולב דה צדיק, דדמה לחוט השדרה, דווה חי חוליין, לקובל חי נענועין דלולב, ואינון לקובל חי ברחן דצלותה, לקובל 18 אזכרות, דהבו לאדוני בני אלים, לקובל 18 אזכרות דקריאת שמה, ונענוע לשיט סיטרין, בחושבן וו, תלת נענועין בכל סיטרה, אינון חי. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.